מישהו כל יום, זה אומר שבמקרה הזה זה חסר לה. אלא מה? שמבחינתה, הדברים הגיעו למצב כזה שכאילו זה עסקת חבילה. זה או שהיא רוצה אותך כבן זוג, או שלא, או משהו כזה, ואז נוצר פיצוץ. כי יכול להיות הרבה סיבות למה היא לא רוצה אותך כבן זוג. יכול להיות שזה לא היא לא רוצה אותך כבן זוג, יכול להיות שהיא לא רוצה כרגע זוגיות. אולי היא לא רוצה כרגע זוגיות, אולי היא מפחדת ממחויבות, אולי היא מפחדת... אתה יודע, יש המון סיפורים, יש המון סיבות למה שבחורה לא תרצה זוגיות, זה לא פרסונלי מולך. ואם תרצה שזה יהיה פרסונלי מולך, אז כן, גם פרסונלי מולך. לא חסר סיבות למה שהיא לא תרצה אותך, בדיוק כמו שלא חסר סיבות למה שהיא לא תרצה כל אדם. אם רוצים, לא משנה מי, אפשר לכתוב ספר הסיבות למה לא רוצים אותו. בסדר? זה לא מסובך. מי שמוכשר יכול לכתוב ספר למה רוצה, למה לא רוצה. אוקיי? יפה. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר שעדיין יש משהו שהיא רוצה ממך. עובדה, זה קשר של ידידות. פלוס, אנחנו יודעים שהיא שיתפה אותך המון, זאת אומרת שיש לה קשר רגשי עמוק כלפיך. והיא גם שלחה לך את המזל טוב וכו' וכו' וכו'. בו זמנית אנחנו יודעים שהיא כרגע לא רוצה איתך... היא לא רוצה את כל החבילה כרגע. היא אומרת, אני רוצה רק... לא חבילה של כל הערוצים, רק ערוצים מסוימים. משהו שיכול להשתנות? כן, רגע, לא, רגע. קודם כל היה חשוב להבהיר את זה, כדי לדעת מה המצב כרגע. עכשיו, השאלה היא, זה איך גורמים לה לרצות יותר? נכון? בהנחה שאתה אומר, אני רוצה אותה רק לזוגיות. איך גורמים לה לרצות זוגיות אם היא רוצה רק ידידות? וכאילו איך להפוך ידידה לחברה. תשובה, אתה צריך, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, אתה צריך לנסות לזהות, זה לא בהכרח דבר ראשון, אבל אחד הדברים שאתה צריך לעשות, זה, למה אני אומר, זה לא בהכרח דבר ראשון, כי זה לא מחויב. זאת אומרת, יש אפשרות לעקוף את זה, אבל בכל זאת רצוי שיעשה את זה, אבל זה לא מחויב. לכן אומר, הוא יכול לעשות את זה, אבל זה לא מחויב שהוא יעשה את זה. דבר ראשון, תבדוק, למה לדעתך היא כרגע לא רוצה אותך לבן זוג? תקשיב טוב, לא למה היא לא רוצה אותך, כי היא כן רוצה אותך. למה היא לא רוצה אותך כבן זוג? אני לא יכול לשאול את השאלה כזאת. אתה תצטרך לחשוב עם עצמך, או לשאול אותה. או לשאול מישהי אחרת מה היא חושבת, שהיא חושבת. זאת אומרת, אתה צריך איכשהו למצוא, תקשיב, זה לא מחויב, אפשר לדלג על זה. בסדר? אני גם יכול גם להסביר איך היא שואל אותה, בלי שהיא תדע שאתה שואל אותה. זה יותר מעניין. יש הרבה מעניין. זה מאוד חשוב. אוקיי. דבר ראשון, אתה צריך לברר למה היא לא רוצה אותך כבן זוג. אוקיי. זה דבר ראשון. עכשיו, אחרי שבררת למה היא לא רוצה אותך כבן זוג, עכשיו, אתה רוצה לדעת איך אתה יודע למה היא לא רוצה אותך כבן זוג? קודם כל, אתה מתחיל לעלות השערות. השערות זה תמיד טוב. עכשיו, השאלה מי אמר שזה נכון. אז מה עושים? אתה צריך לקחת צעד אחד אחורה, אתה לא רוצה איתה זוגיות. מה שכן, אתה צריך לחזור להיות איתה בקשר של שיחות. יפה. עכשיו, תוך כדי השיחות, אתה יכול לשאול אותה למה היא לא רוצה לך כבן זוג. איך שואלים אותה למה היא לא רוצה לך כבן זוג? שואלים אותה, קודם כל, האם את רוצה זוגיות באופן כללי? יכול להיות כן, יכול להיות לא. יכול להיות שהיא תגיד לך לא, ואז צריך לשאול למה לא. בכל מקרה, בוא נניח שאומרת אני רוצה זוגיות, נגיד שאומרת כן, אני רוצה זוגיות, נניח. מה היא אומרת? מה הגרסה שלה כרגע? שהיא רוצה זוגיות או לא רוצה זוגיות? הגרסה הפורמלית, איפה? הגרסה הפורמלית שכן. יש, מה קורה עם הגרסה הפורמלית? אני בכלל לא רוצה זוגיות, מה אז עושים? אבל בוא נניח שהיא רוצה זוגיות. אוקיי, אז מה עושים? שואלים אותה איזה בן זוג את רוצה. אז קודם כל, אתה מנסה לראות... אבל אם אני אשאל, אז יכול להיות שהיא תגיד משהו אחר בשביל לא לפגוע בי. לא, רגע, אבל אתה יודע שהיא רוצה זוגיות בדו-שיח. לא, שנייה, אתה לא בא אליה ממקלות. אתה לא אומר, טוב, שיחה ראשונה, שלום, אנחנו ידידים, נכון? אז אפשר לדבר, נכון? תגידי לי, את רוצה זוגיות? איזה מזוג את רוצה? מה את חושבת עליי? אני מתאים לזה? לא, לא שואלים ככה. אתה יודע, משוחחים את השיחות הרגילות. ותוך כדי שהם שוחחים את השיחות הרגילות, אתה מתחיל לדבר איתה על המערכות היחסים הקודמות שלה, על הזוגיות שהייתה לה, ואז אתה בודק מה לא אהבת אצל ההוא, איזה בן זוג את רוצה שיהיה לך,
ובלי שום קשר לזה, אתה לא חייב, אבל אתה יכול לשאול, אז מה את חושבת עליי? ואיך מרגיש לך שאת איתי? ואיך מרגיש בינינו? אז עושה צלבה. למה היא לא רוצה אותך? הבנת? עכשיו, בוא נניח שגילית שהיא לא רוצה אותך כי... סתם, זה לא כי שגילית. בוא נניח שאתה חושב שגילית שהיא לא רוצה כי שלוש סיבות. בסדר? היא לא רוצה אותך כי אתה לובש חולצה אדומה, לא נעליים שחורות, ומכנסה נפורות. שלוש סיבות, אתה ראית כמה סיבות שלא עשית? עכשיו. ואו שאני כל הזמן ניתחתי כל הזמן, השוויתי עם האקסטרה ו... לא משנה, לא בכך. בוא נניח שיש סיבות. לטובה. אוקיי, בוא נניח שיש סיבות למה היא לא רוצה אותך וגילית אותם. עכשיו מה עושים עליה? תשובה. אפשרות אחת לנסות לעשות התאמה שלך למה שהיא רוצה. מה את רוצה? מישהו כזה? איך תתאמץ, תהיה כזה, תגרום לה להבין שאתה כזה, וואלה, רוצה. בסדר? זה אופציה א', אופציה א', הלקוח אומר, אני לא רוצה לקנות את המוצר כי... אחד, תתאים את עצמך, את המוצר ללקוח. זה אופציה ראשונה. אופציה שנייה, תגרום לה לשנות את הרצון שלה. לדוגמה, נגיד שהיא אומרת, אני רוצה ככה וככה וככה וככה, בבלזום. עכשיו אתה למה? את חושבת שזה חשוב? זה לא חשוב, זה בכלל גרוע אם זה יהיה ככה. אם תהיה יותר חכם, אתה תהיה מסוגל לקחת אותה. אז עכשיו אני מבין גם מה שאלת אותי קודם, נכון? בהתחלה מה הוא שאל? הוא שאל, רגע, אני יכול לגרום למישהו לרצות מה שאני רוצה, יש לו סיבה למה שאלת. בכל מקרה, אם אתה תהיה יותר חכם... זה כל אחד כמעט... לא, לא משנה, עכשיו הבנו גם על איזה סיטואציה. עכשיו, זה כאילו אותה שאלה כללית, זה רק שאלה פרטית. עכשיו תראה, אתה יכול, אמרנו, אפשרות א', לבדוק למה היא לא רוצה, להתאים את עצמך אליה. אפשרות שנייה, לבדוק למה היא לא רוצה, ולגרום לה להפסיק לרצות את זה. נגיד, אני רוצה גבר עשיר, נניח, ואתה לא עשיר, נניח. אפשרות אחת... נניח, היא מאוהבת באקסלה. לא באקסלה, מה אקסלה מסת? לא מנהל אקסלה, היא לא באמת, אני אסביר לך. אני אומרת, ואם היא מאוהבת באקסלה, אף אחת בעולם לא מאוהבת באקסלה. היא מאוהבת במה שהיא חושבת, שיכול להיות לה טוב אם הייתה עם האקס שלה. היא אף פעם לא מאוהבת באקס שלה. היא מאוהבת, קודם כל, אם כבר, היא מאוהבת בתחושות שהיו לה כשהיא הייתה איתו. אם היא רוצה לחזור אליו, זה לא כי היא רוצה לחזור אליו, זה כי היא רוצה לקבל את התחושות הטובות שהיו לה כשהיא הייתה איתו. הבנת? זה במאה אחוז. זה שהיא לא רוצה את האקס שלה, זה ברור בכלל. עכשיו בואי אני אשמע אותך, לא, אני רוצה את האקס שלי. אפשרות אחת זה לנסות להיות האקס שלה. איך? תבדוק איזה האקס שלה נראה, איך הוא נשמע, מה הוא עושה בחיים, תתחפש. האקס שלה. בהנחה שזה לא אפשרי. לא משנה, לא משנה. בהנחה שזה לא אפשרי, או שאתה לא רוצה. אתה יכול לגרום לה להבין שהיא לא רוצה את האקס שלה, שהיא רוצה משהו אחר. להגיד לה, למה את רוצה את האקס שלך? לדוגמה, למה את רוצה את האקס שלך? כי איתו הרגשתי מאוד משהו. וואלה. עכשיו אתה יכול לנסות לא לנסות. מה שהיא לא יודעת למה, היא פשוט... יפה, לא יודעת למה. בואי נברר למה. אני רוצה להסביר לכם ברמה העקרונית. לדוגמה, בוא נגיד נלך משהו ספציפי. היא אומרת לו, אני רוצה מישהו עשיר. נניח, והוא לא עשיר. אפשרות אחת, לך תעבוד, תעשה כסף, היא תרצה אותך. אפשרות שנייה, תשכנע אותה שהעשיר זה לא חשוב. סלש, תשכנע אותה שהעשיר זה גרוע. כאילו, על האפשרות השנייה יש או שתגרום לה לחשוב שזה לא משנה אם אתה עשיר או לא, או שתגרום לה לחשוב לא רק שזה לא משנה אם אתה עשיר או לא, שזה בכלל יהיה גרוע אם אתה עשיר. יש הרי חסרונות בלהיות עשיר, נכון? מה, היא רוצה אותי עם גבר עשיר, לתת כמה בעוד יכולות להיות לה? עדיף שלא תהיה עשיר, יותר טוב שלא יהיה לך. אוקיי, יפה. אפשרות שלישית, בוא נניח ש... אתה לא מצליח להיות עשיר. אתה לא מצליח לשכנע אותה שהעשיר זה לא חשוב, מה אז עושים? אתה צריך למצוא משהו שהיא כל כך תרצה אותו עד כדי כך שאני מוכן לוותר על זה שאתה לא עשיר. אתה צריך לגרום לה לרצות משהו כל כך הרבה עד כדי כך שהיא תרצה את היתרון הזה ולמענו היא תכיל את החיסרון ההפוך. זה פחות או יותר חוקי המשחק. זאת אומרת, ככה, המצב שלך מולה כרגע הוא היא רוצה אותך ברובד מסוים, היא לא רוצה אותך ברובד אחר. אתה מברר למה היא לא רוצה אותי ברובד הזה, מעלה השערות, אופציונום שהיא רוצה את האקס שלה, לא משנה מה. אפשרות אחת, מנסה להיות כמו מה שהיא רוצה. אפשרות שנייה, מנסה לגרום לה לא לרצות את מה שהיא רוצה, או אפילו נקצין לרצות את ההפך של מה שהיא רוצה. להגיע למצב שתשכנע אותה לאקסים לא חוזרים.
שהדבר האחרון שתרצה זה לחזור לדינאית שלה. האפשרות שלישית, זה גורם לה לרצות אותך כל כך חזק מסיבה אחרת, שהיא תגיד, נכון שאני רוצה את האקס, אבל אתה כל כך טוב שאני מבטלת על האקס. איך אני עושה את זה? קודם כל, מה הבאת? זה הנוסחה הכללית. זה הנוסחה, לא, זה לא נוסחה. זה הנוסחה הכללית. תסביר אותה מה הבנת. תסביר, תסביר. מה אתה עושה בחיים? מה אתה עובד? אני עושה את זה. יפה. אם עכשיו לקוח אומר לך, לא רוצה. אתה, נגיד, מישהו בא לסגור איתך עסקה, לא כולם אומרים כן, נכון? יפה, נגיד שמישהו אומר לא. את מה אתה עושה? אתה אומר לו, בסדר, לא צריך? שאתה נדבר איתו לפעמים. אם אתה רוצה את העסקה, אתה מתעקש עליה, נכון? אז מה עושים? שואלים את הבנם למה אתה לא רוצה? כי זה יקר לך, כי אתה מפחד שזה, אתה מפחד שם, מפחד שפה. עכשיו, אמת, זה נקרא לברר את ההתנגדות של הלקוח, לבדוק למה היא לא רוצה. עכשיו, תשימו לב, אני אמרתי לו, דבר ראשון, הוא צריך לבדוק למה היא לא רוצה. ואז אמרתי, זה לא דבר ראשון. למה זה לא דבר ראשון? כי הוא לא חייב, אתה יכול לדלג על השלב הזה. אתה יכול להגיד, לא משנה למה היא לא רוצה, למה היא לא רוצה, סימן שאלה. נגיד שאתה לא יודע למה היא לא רוצה. מה הוא יכול לעשות? לקפוץ ישר לאופציה השלישית. האופציה השלישית אומרת שהוא יגרום לה כל כך לרצות אותו מאיזה סיבה. שלא משנה למה היא לא רוצה אותו, היא תרצה אותו. שאלה אם היא צריך לעבור דרך הסימן שאלה הזה שם. לא משנה, הוא יכול ליצור אצלה מחויב שהיא תרצה אותו. ושאז לא משנה מה שמאחורי הסימן שאלה, המחויב יותר חזק מהסימן שאלה. בזמן ברמה היא כל הסמרת להגיד, תראה, אתה חייב להבין למה היא לא רוצה, זה לא אמת. כי אם היא מספיק תרצה, אז אם מסיבה אחרת, זה כבר לא משנה למה היא לא רוצה. דוגמה לדבר הזה, זה כאילו שפיץ. מה? מה אתה עושה? הוא אומר, לא מגיד מה שאני עכשיו דוחף לו איזה משהו, הוא עושה איזה מניפולציה, או אולי לא מניפולציה, אתה משנה, ועושה איזה סוג של פעולה מסוימת. יש הרבה פעמים שמישהו לא... מולה? איך אתה עושה את זה? לא משנה מולה. לא, אבל תביא סיטואציה, אתה אמרת שאתה רוצה דוגמה. מולה. אמרת שאתה רוצה דוגמה? כן. דוגמה צריך סיטואציה. אוקיי, סיטואציה. לא? אני רוצה עכשיו שהבוס שלי... נגיד, זה יודע מה, לא אציק לי אותו. אוקיי, אתה אומר, לא רוצה לבדוק למה הוא מציק לי, רוצה שלא אציק לי. כן. אוקיי, בוא נעשה את זה יותר, רוצה שיהיה נחמד. אוקיי. שמי לא אציק, יהיה נחמד. מי רוצה לפטר, יהיה רוצה לקדם. בסדר? עכשיו בוא, אז לא לבדוק למה הוא רוצה לפטר, בוא נלך על ה... בוא נדלג על למה הוא רוצה לפטר, ובוא נלך על זה. מה צריך לעשות זה לגרום לו מאוד לרצות שתישאר שם. עכשיו למה, איך עושים? אז בואו בודקים. אפשרות אחת, לקחת דברים שאתה יודע שהוא רוצה בך, דברים שהיא רוצה בך, ולגרום לו לרצות אותם הרבה יותר. אתה צריך לקחת לדוגמה איזה דברים אתה חושב שהיא רוצה בך, ולגרום לה לחשוב שהם חשובים פי מאה ממה שהיא חושבת עכשיו. לדוגמה, מה היא אוהבת בך? את השיחות, נגיד? אתה צריך לגרום לה לחשוב, כאילו קח משהו שהיא כבר רוצה בך, ושאין לה באקס, ולא לה באקס את כל השיחות האלה, ותגרום לה לחשוב שהשיחות האלה זה הדבר הכי חשוב בעולם. ואז ממילא, זה כל כך חשוב, והיא מקבלת את זה ממך, שהיא כבר תוותר על מה שהיא על השאר. אתה מבין את הכוונה? אפשרות נוספת. מה זה תגרום לה לחשוב? תגרום לה לחשוב. איך אני רוצה לגרום לה לחשוב? מה אני עושה? אתה אומר לו את זה. אתה אומר לו, תדעי לך שיחות, זה הכי חשוב. נכון שאת מסכימה איתי? עכשיו, אם הוא אגיד לה את זה ככה, תגיד לו או שכן או שלא. אז מה עושים? עושים בצורה סיבובית. איך לדוגמה? כשהיא מתקשרת אליך, אתה אומר לה, תראי, אני שמח שהתקשרת, נכון, זה מאוד חשוב לדבר, הדבר הכי חשוב זה שבן אדם יהיה למי לבטא את עצמו, זה מאוד חשוב שיהיה מי שיקשיב לך. זה טוב מאוד, זה טוב מאוד, זה טוב מאוד שיש לך את מי לשתף. אם לא יהיה לך, בן אדם שאין את מי לשתף, החיים שלו נהרסים, זה כבר מה יקרה אם לא יהיה לך אותי. זה כבר הטרור. תדעי לך שיש אנשים שנכנסים לחרדות, יש אנשים שנהרסו להם החיים כאילו להם את מי לשתף. כמה שאתה משתף יותר טוב, זה עושה לך יותר בריא. אבל הם התחילו לדבר עוד פעם, נו, ברור שהם התחילו לדבר עוד פעם. התחילו לדבר, מה היא רוצה לשמור את הידידות, הוא רוצה זוגיות, לכן היא לא מדברת איתו.
נכון? קח צעד אחד אחורה, תתחילו לדבר, אתה יודע, אנחנו ידידים, לא רוצה כלום, מה שלומך? תחזרו אחורה. אני יודע שיש לך חבר. זה לא חכמה. לא, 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 אל תוסיף. מה אתה אומר? זה לא חכמה. אבל, רגע, סליחה, אבל, זה לא בהכרח שהוא משקר אותה. הוא לקח דבר יחסי, את היתרונות היחסיים שלו, אמר לה, זה הכי חשוב, ובאמת מהבית מסוים, זה הכי חשוב? הוא לא תכנן אותה. לא, זה לא נכון מהבית שלו, ברמה אובייקטיבית, היתרונות היחסיים שלו הם הכי טובים. נכון, וגם חושב שזה אדם צדיש יפה, מה, הוא לא מדליק את היתרונות שלו? לא, אבל בעיניה זה יתרון שהוא כאילו יותר אמיתי. לא, אבל השאלה אם בן אדם צריך לשכנע כל כך הרבה בדבר כזה לדוגמה. תשובה, כשהיא לא רוצה, והוא כן רוצה, אז הוא צריך לשכנע כל כך הרבה. ואם היא לא רוצה, כאילו זה לא מספיק הסימן הראשון? לא. למה? כי אם הוא רוצה, אז לא אכפת לו שהיא לא רוצה. הבנת? נגיד. בואו דואג לאינטרס שלה, לא אכפת לו מה היא רוצה, אכפת לו מה הוא רוצה, אתה רוצה אותה? מה אכפת לך שהיא לא רוצה? אני אסביר לך להסביר. זה הצבע יפי, לא? סתם, למרות שזה לא כל כך נכון, לא שמעתי, רגע, רגע, אני רוצה לתקן, זה לא כל כך נכון של מה אכפת לך, מה היא רוצה, תבדוק מה אתה רוצה, למרות שזה מאוד נכון. אף על פי כן, זה לא כל כך נכון, כי מצד שני הוא חושב שהיתרונות היחסיים שלו, זה מה שהיא אמורה לרצות. הוא כן דואג לאינטרס שלה, רק הוא אומר, היא לא מבינה כמה הוא טוב, הוא רק צריך להראות לו שהוא טוב כדי שתרצה אותו. אז קודם לא צריך לעבוד על עצמו, ואחרי זה לעבוד על זה. לא קשור עכשיו. למה? כי אם הוא הוא יודע להעביר בנסר יותר. זה לא לעבוד על עצמו, הכוונה להבין יותר טוב את היתרונות שלו, כדי שאז באתי להגיד שקודם כל ברמה העקרונית, את רוצה מישהו, מה אכפת לך מה הוא רוצה? זה יגיד לאינטרס שלך, הרי בכל מקרה הוא יגיד לאינטרס שלך. גם שאת רוצה שיהיה אותו בשביל אינטרס שלך, תמיד. הרי אם תדאגי לאינטרס שלך בכל מקרה. עכשיו דבר שני, את גם תמיד דואגת לאינטרס שלו, כי באופן יחסי זה גם אינטרס שלו. אפשר להרחיב את השאלה? להרחיב את השאלה? בדקה. כן. רגע, באופן עקרוני, בוא נסכם את הרעיון הכללי. הרעיון הכללי אומר, יש בך יתרונות וחסרונות, צריך לגרום לה לראות פחות חסרונות בך ויותר יתרונות. איך עושים את זה? באמצעות השיחות איתה, צריך לזהות איזה חסרונות היא רואה בך ולגרום לה לחשוב שזה לא חסרונות, איזה יתרונות היא רואה בך ולגרום לה לחשוב שזה הדבר הכי חשוב בחיים. אני מרגיש ששיחות היא רואה בכידיד ולא עבוד? לא. לא, אני אתן תשובה לשאלה הזאת, למה? כי זוגיות היא מחויבת מתוך ידידות. זאת אומרת, אם מישהי תהיה ידידה מספיק כמה שלך, תרצה להיות בת זוג שלך. ככה זה עובד. זוגיות זה תוצאה של ידידות מאוד טובה. אם אתה תהיה ידיד נפש שלה, אז בהתחלה היא תדבר איתך בטלפון, אחר כך היא תגיד לך בוא ניפגש, אחר כך היא תשאר, אחר כך היא תגיד לך בוא נתחתן. ככה זה עושים את ההפרדה הזאת, הם ידידים, לא, כי זה לא באמת ידיד, כי יש לו חסרונות. ככל שהידידות יותר טובה, ככה היא לא תראה את החסרונות, היא תראה את היתרונות והיא תרצה אותך בכל מקרה. אם היא תחשוב שאתה מספיק טוב עבורה, וכל פעם שאתה זז שמאלה, אם, דוגמה, אם היא תרגיש כל כך כיף איתך, וכל פעם שאתה לא מדבר איתה, היא תרגיש ומללה, אז היא תסכים לקשור את עצמה באזיקים אליך רק כדי שלא יהיה את האופציה שלא תדבר איתה. אמרת באיזה צורך שיצור בת... אני צריך לשאול לך. אני צריך לשאול לך. תגרום לך, יש פה מאוד טוב במחיצתך. חולקת עלייך? לא, ואני כאן, כן, אני יכול להיות לא. את חולקת עלייך? כן. אני אשמח בשבילך. תסביר לך למה? לא. אני אסביר לך למה? אם בא לך, אתה רוצה להסביר לי למה? כן. אתה תסביר, אתה שואל. כי אם הוא לא ייתן לה את החיסרון שיש לה, היא תמצא אותו במקום אחר. או במקום אחר. איזה חיסרון? איזה חיסרון? שמישהו ידבר איתה. לא, בסדר, אבל מה לעשות? זה לא נכון. יש יתרונות יחסים שיש לה על פני מישהו אחר, זה לא נכון. מה היתרון היחסי שיש לה על פני מישהו אחר? את אומרת שברי, אומרת שברמה העקרונית, כל יתרון, אם לא אצלך, אצל מישהו אחר, נכון? ברמה העקרונית היא גם לא צריכה זוגיות. לא אמרתי את זה. אז אני אומר את זה. יפה, אז אני אומר את זה. אוקיי. כי אתה יכול לבד הכל. כי הוא אומר כאילו שאם כל אחד יכול... אתה יכול להיות מאושר...